היי כולם, מה קורה כאן דיאנה? אימאלה, מה? לא הבנתי מה קרה. כי לא ידעתי שאת מצלמת אותי. אימאלה, אוקיי. קיצר, אז אני פה עם מאיה, אנחנו בארומה. מאיה? או. מרגש. אז אנחנו בארומה, ובדיוק כשבאתי להגיד שאנחנו מזמינות שוקו, הוא פשוט הגיע. אז אנחנו הזמנו שוקו. ובעצם אני סוג של הכרחתי אותה להיות איתי. ואז אנחנו נלך לפארק, איזה כיף. אז עכשיו אנחנו באוטובוס. אתם מאחורי הקלעים לא רואים כלום, אבל הנה היא ילדה סטורי איתי. אני ישן איזה שעה וחצי לפני שכתבתי אותה. אני פשוט הלכתי לישון, כי זה היה איזה 1:30 ואני לא הלכתי לבית ספר. סליחה אם היא עדיין שלה. אני שונאת את זה שאני חושבת. לא רואים אותי. את מתרגשת? מאוד. את כזה, לא, הצילו, תיקחו אותי הביתה. יש פה ילדים גדולים ואני ממש מפחדת, אוקיי. זה מצחיק. מאיה. מאיה, אולי נלך. מאיה, בואי נלך, מאיה. או, מאיה. מה את עושה? מאיה, בואי נלך כבר, את מזרה מדי. מאיה, אבל תחזיקי את זה טוב. אז זה טוב. גם שירו אותי, מאיה, לא רואים אותך. רואים אותך. לא, כן. טוב, תראו את נפלאות מאיה והדבר הזה. לא משנה. קיצר, אתם לא מבינים מה הקקה הזאת עשתה לי. ראתה איזשהו מורה שלה שמלמד אותה צהב. בטח. ואז הייתי שהמורה הזה לימד אותי באיזה כיתה זין חץ, ואז היא פשוט באה אליו, אומייגאד, אתה לימדת אותה. ואני כזה, מאיה, סתמי את הפה שלה. לא עושים את זה, אבל היא עשתה את זה. אבל היא עשתה את זה. והוא אמר שהוא זוכר אותי, אין לי מושג למה הוא זוכר אותי, אבל עזבו את זה שהוא זוכר אותי, למה? רגע, לא שאלתי אותה אם הוא זוכר את קומה. הוא אמר, כשאת שאלת אותו, הוא אמר, כן, זוכר, דיאנה. איך אנחנו נעלה? דורון, מה זה יעשה לנו שריטות כאלה? מה את רוצה? זה יעשה לנו שריטות, אני לא צוחקת. איזה שריטות? שריטות, לא שריטות. כאילו, זה יעשה כזה מכות... אוי, נו, אני עולה מלא פעמים. מאיה, אבל זה ממש מפחיד, זה יעשה לי כזה מכות חשמל. מאיה, אל תלכי. מאיה. אני עושה לי מכות חשמל, אצילו, מאיה לוקחת אותי בכוח. רגע, אני לא יכולה לעלות ולצלם באותו זמן. אז אל תצלמי, אני לא, אני לא סומכת על אנשים. מאיה, זה ממש מפחיד. איזה משעממת, אני אי אפשר ללכת איתי לאיזשהו מקום. מאיה, מה את עושה? לכי כבר. שומעים את זה. איך זה הגיוני שהגעת למצב הזה? כאילו... מה? אני מרגישה שאני עושה בייביסיטר, זה אפילו לא להיפגש איתך, זה פשוט בייביסיטר על מאיה. כאילו ככה אני אקרא לסרטון. אימא ל... איך את גם מסכימה? כן! כל הכבוד, יון, איזה רעיון פצץ! I'm a neat face, I'm a neat... You know I'm a star space. I'm a neat face, I'm a neat face, I'm a... S-N. לא, לא! N-A-S-A! אני כל כך מעלה את זה, וואי! לא, אל תרוצי, אל תרוצי. רגע, היא רצה, רגע, אל תרוצי, אני לא רצה. פה באנשים היה, זה ממש מפחיד. מקים אותי, איה. רגע, מאיה. אימא, אני איפול, מאיה, אני איפול. אני איפול. את זה אני לא אעשה, נגיד. What the hell? עכשיו עמידת ידיים. גלגל עם יד אחת.